ביורוליג במחזור הראשון הזה בכמה משחקים שראיתי, בעיקר בפרטיזן, היו שריקות נגד שחקנים גבוהים, נגד פאקוביץ' שהוציאו אותו בחמש פאולים, ארבע פאולים מהר, כל המלחמות האלה והמאבקים של הדחיפות, הם פתאום מקפידים על זה בצורה יוצאת מן הכלל. מילאנו קלה את כל שלוש החלשות של מכבי, שהייתה רעה מאוד מהשלוש, שלוש מ-14 בסך הכל במשחק כולו, חוץ מבלו. אפשר לראות שאין כרגע במכבי ביטחון באף קלה חוץ מאשר בדיוויד בלו. עוד 300 נראה, מכבי תל אביב תהיה אצל הנדולו 0. שיחה פנטסטי ביום חמישי, כבר אני חוזר פעם שנייה. זה היה תנועה קבוצתית, מלאה, מהתחלה ועד הסוף תרגיל. לסיים משחק עם שלוש שלשות, בטח משחק שבו היא לא מצליחה לייצר נקודות במעבר. הנה סוף סוף בשלשה, שהיא לא מצליחה לייצר לא נקודות במעבר. כמובן בגלו. ניסיון שלו לקח את השחקן עוד ועוד עם הכדור, לא הגיע עזרה, לא ציום את הפסל. שלא ראינו שיוגב מסיים אותה, סוף הוא מסתכל בעבירה. ראית כאן פעמיים בהתקפה הזאת היא עושה דבר שאפשר, יכולים לשרוק עליו עבירה. כמעט בכל מהלך, כן. יופי של בלק שאט של ליאור. ממשיכים למצוא אחד את השני בהתקפת המעבר, בינתיים השילוב הכי טוב שיש למכבי העונה. שחקנים גדולים שיודעים להוביל כדור כמו רודי פרננדז, נגד פרטיזן, שכאמור איבדה 20 כדורים נגד ספילצן, צריך להיות הנשק העיקרי של מכבי. לולדן פתאום הפך להיות שחקן הגנה, פפלוקס בגול קונטרול הזה של מסינה, שלט במשחק לגמרי. הוא לא ישחק. כשמהלך מצוין בין יוגב לבין הנדריק שולח אותו לשתיים ועוד אחד. ליאור אליהו יסיים כנראה גם את המשחק הזה כסקורר המוביל של מכבי תל אביב, כמו שהיה ביום חמישי במילאנו. הנדריקס אבל עם 16 נקודות. הוא לא יכול לקלוע ישר, הוא חייב לעשות את הסיבוב הזה קודם. זהו זה, סוף המשחק, 84-60 למכבי תל אביב, כאמור, הקלעים המובילים שלה. ליאור אליהו מסיים את המשחק הזה עם 19 נקודות, ריצ'רד הנדריקס עם 16 נקודות.